אותך במקדש רב קהילת נחר עשן באר שבע, רבי יוסף אבוטבול מכובד בסידור חופה וקידושין. אמן. בשעה טובה ומוצלחת, בשעת רצון והצלחה, מצא אישה מצא טוב ויפה כרצון מהשם. לפני שבועיים קראנו בפרשת השבוע, לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. וכולם שואלים, מדוע צריך לעשות שהאדם נברא לבד, ולאחר מכן אלוקים אומר לא טוב. הבעלי חיים, החיות, כולם נבראו עם הבני זוג שלהם, זכר ונקבה ברעם. אבל כשהגיע לבני אדם, שם אלוקים בחר לברוא את האדם לבד, ולאחר מכן לתת לו אישה צלע מצרותיו. כולם שואלים מה ההבדל, וחז"ל אומרים יסוד גדול, איך האדם ירגיש שלבד זה לא טוב. בעל חיים כשהוא יהיה לבד הוא לא ירגיש שזה לא טוב. בן אדם לבד לא טוב, התורה קבעה לא טוב, לא טוב היות האדם לבדו. לכן מרגש לראות אנשים בגיל קצת מבוגר, אבל הם צעירים בנפשם, הולכים להקים בית ולא מתייאשים, אומרים, אני להקים בית בזמן הזה, בגיל הזה. זה מראה עד כמה השם יתברך מאשרי שכינה. לא טוב, לא טוב היות האדם לבדו, לא טוב. אעשה לו עזר כנגדו. וגם בכל גיל, בכל זמן, אלוקים אוהב שאדם מחפש את בת זוגתו. וזה מרגש מאוד לראות את סולומון, שלמה, חיים, מחפש, מחזר ומוצא את האישה הנפלאה, הצדקת, ומקים כאן בית כשר וטהור בעם ישראל. נברך אותם ונאחל להם שהבית הזה יהיה בניין הדעת. בהצלחה, בהברכה, בשלום. בנחת מכל יוצא חלצה. אמן. ויהי רצון שהברכה והשכינה תשרה במעשה ידיהם. אמן כן יהי רצון. אמן. חתן וכלה, תשמעו היטב את הברכות, וגם תתכוונו לצאת ידיכם. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה בעינה ובצהלה, תוך אמונה עם סגולה. אין דודים קלה, בואי לגני, פרחה גפלת לנצימוני, פרחה גפלת לנצימוני, חלף הגשם, עשית עבר, ובראייתי, החשק גבר, לצי השדה, נליל במדבר, שמתם דודי לך מחמדני, אין דודים קלה, David Israel, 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 Israel,
לומר לכם שאני אמשיך לשיר עד שהחתן והכלה יחלו. חתן וכלה יקרים, תקשיבו לברכות ותענו אמן בסוף, תתכוונו לצאת את זה פה. סברי מרנה ועשר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושים. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושים. רבי שלמה איתן ו... השנה תזכה גם להקים. אתה אני רואה שומר עליהם טוב על הטבעות. שומר טוב. זה לא סתם טבעת, הוא קנה לך טבעת מיוחדת מאוד. איזה יופי, נפלא. העת, רבי שלמה, צריך להיכנס כאן. רבי שלמה ורבי ישראל, עדים למעשה הקידושין. תמנה ותאמר, אתם עדיי. אתם עדיי. הוא צריך לדעת שממנה אתכם לעדים, בסדר? זו הטבעת, קנית משלך, זה מכסף שלך קנית. משלך, נפלא. עדים יקרים, זו שווה פרוטה. תרים את האינומה, אינומה תרים, תראה שזה היא, אותה אתה רוצה לקדם? רוצה, תחייב, עצמה, קלה יקרה, יד ימין האצבע הזו, נפלא, הרדני יפה, הופה, אתה ממהר, לאט לאט, אתה רוצה כבר לגמור, לאט לאט, בסדר גמור. תסתכל עליה, ותאמר, קלה יקרה גם את אליו. אתם צריכים להסתכל מעשה הקידושין. הרי את? את. הרי את. הרי את. מקודשת. מקודשת. לי. בטבעת. בטבעת. זו. זו. כדת. כדת. משה. משה. וישראל. וישראל. אמן. מקודשת. למתוח את הטלית. אתה ממש כמו חתן, אתה חתן.
עוד ישמע בהרי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה אדוני פנה ולך ויעשה לך שלום בשלישי בשבת 11 יום לחודש מר חשבן שנת 5774 לבריאת עולם למניין שאנו מונים פה אופקים אדנס עזיך חזר הבחור יקר סולומון שלמה חיים בן בנימין זל משפחת גופשטיין אמר לה נקרא מתחת הרוזה בת זלמן זל למשפחת דודו הבל לימדו כדת משה בישראל בענה ברור בסייעתה דשמיה בפלר ואוקיר ואיזון ואפרנס ואחלקל ועשובר ואחס יד נחק אחד גוברין יהודאים נפחן ומוקירין וזרנו מבנסין ומחל כלום סוברין ומחסין יד נשעון בקושתה והבלכי מואב את החטא הכסף וזה מעד יחזו לכי ולמס עונך וכסותך וסיפוגך ומידת רגעו הכל הרם וזה יד קלת אדם אבק לליטור ודן אדוניה דהן הנלזה שעוסקם ביניהם עוד אחת הנזכר שקיבלם ועלו באו שתנו מושלם עשו פרוטה אחרונה ויוסיף לה יוני דילה ועל ההצלחה כל עיקר בתוספת כתובה $100 ארצות הברית ואחד הנה מיד החתן הנזכר קניין גמור ושלם במעלה דקשור ומכאני במעכשיו כאוך תקנת חכמים זיכרונם ובאחר כל נזכר למעלה וגם נשואה שבועה חמורה בתקיעת כף על דעת המקום ברוך הוא ועל דעת הנשבעים באמת לאשר גם כל הכתובה עליו ושטר כתובת הדעה בלתי שום שינות כמו התחבולה כבר ויגבי הכל שריר וברר באמת ויציב ונכון וקיים חתמו העדים רבי שלמה בן יעקב למשפחת השרף רבי ישראל בן מיכאל למשפחת שטיינברג החתן היקר חתם ואתם בעזרת השם זוג נצח עד 120 אמן הצלחה לכל ישראל ואנחנו בתוכם בעזרת השם אמן תחזיק כאן והקלה יקרה בצד השני ככה זה תמונה תצלמו תראו שמלך המשיח יבוא בעזרת השם תראו ככה בעזרת השם ככה מיוחדים ואוהבים עד 120 אמן רבי שלמה קח את זה מהידיים שלו תקוס תיתן את זה ביד של הקלה ותאמר לה, הרי זו כתובתך. הרי זו כתובתך. זה הולך לבית של המשפחה, מהבית שלכם לא יצא. בעזרת השם, אמר לה. אמן. כבוד למשפחה. חיים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך עולם שהכל בורא לכבודו אמן ברכה שנייה שלישית רבי ראובן אלישיו אלוהינו מלך עולם יוצר אדום אמן סולומון החכלה ברוך אתה אדוני אלוהי מלך העולם אשר יצר יד אדם בצל מו בצלם דמות תבניתו ויתקינו ממנו בניין עדיין ברוך אתה אדוני יוצא האדם סוס תסיס ותגל הקרם וקיבוץ בנייה
לתוכה במהירה בשמחה ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה אמן שמח תשמח רעים אהובים כי שמחתך יצריך בגן עדן מקדם ברוך אתה אדוני משמח חסם וקלום אמן ברכה שביעית מכובד רבי שלמה השרף העיר היקר והרב של המשפחה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בא ששון ושמחת וחגלה להרינה תיצה וחדבה אבא ואחווה שלום ורעות נר אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה כל מצלות חתנים וחופותם ונערים ממשתה נגינתם ברוך אתה אדוני ושמח החתן עם הכלה אמן מצליח רבי שלמה תטעם אתה ותטעים את הכלה לזכר חורבן ירושלים אנחנו שמחים רוקדים שמחים שרבי שלמה והכלה מקימים בית אבל אסור לשכוח שבית המקדש חרב ואנחנו אומרים ריבונו של עולם אנחנו שמחים אבל לא שוכחים את חורבן בית המקדש ובעזרת השם בזכות החתונה הקדושה הזאת תבנה את בית מקדשנו ותפארנו אמן אני רואה רק שהכוס היא תחזור אחריי אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני תשכח ימיני תדבק ראשוני לחיתי אם לא אזכרך אם לא אזכרך אם לא אעלה ירושלים אם לא אעלה ירושלים על ראש שמחת על ראש שמחתי
המושיעה אני מאמין אני מאמין אני מאמין באמונו של אמו ובייה המושיעה אני מאמין מושיעה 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 אוי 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 אלוהי החק אלוהי בכל ים שיבוא ואת הקושי יסממיה עם כל זה החק אלוהי החק אלוהי בכל ים שיבוא יבוא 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 אני מאמין באמונו של אמו ובי המשיח אני מאמין אני מאמין